מה שלומכם, אנשים? איפה אתם? איפה אתם? איפה אתם? הרבה זמן לא ראינו אתכם. what's up? How are you? נראה לי צריך לדבר איתך צ'אונג'ינג פון. הייתי בסין, חברים, תכף הפתעות. אנחנו היום באלובין, אני ואור. באנו לפה קצת הסברים ללקוחות. סקירה. אמרנו על הדרך, ככה נסביר לכם מה זה אלובין, מה זה הפרופילים. אני ואתה עושים הרבה זומים בליוויים שלנו בבונים בית, בייעוצי אלומיניום. מסתבר שאנשים לא תמיד מכירים רק כליל, אבל יש עוד שחקנים בשוק. אחד מהשחקנים זה אלובין. ונלמד על הפרופילים. אתה כקבלן אלומיניום, אתה בוחר גם כליל וגם אלובין. בסופו של דבר זה לא אני בוחר, אני די מוכתב ממה הלקוח בוחר. בדיוק. הלקוח, האדריכל. וכן היום בהחלט יש רצון בהרבה מקומות לקבל, נקרא לזה חלופות לכל מיני דברים. עכשיו, אתה לא מורשה כליל. מה זה אומר? בעצם קבלן מורשה, בסופו של דבר צריך להבין שכליל ואלובין, שהם שתי החברות העיקריות שאנשים היום מכירים בשוק, הם חברות בפני עצמם. כל קבלן שהוא בסופו של דבר עובד מול הלקוח קצה, הוא לא עובד לא של כליל והוא לא עובד לא של אלובין. הוא יש לו, נקרא לזה, חטא פי משל עצמו. עכשיו, החברות האלה בעצם נותנות, הן מקבלות כמובן הרבה קריאות, נקרא לזה, מלקוחות לידים. זאת אומרת, לקוח רוצה עכשיו את הפרופילים האלה של אלובין או את הפרופילים האלה של כליל. הכליל לא מגיעה למקום, או אלובין לא מגיעה למקום ומלווה את הלקוח ועושה לו את ההתקנה, אז היא צריכה יצרן, זה נקרא יצרן בלשון שלנו, שבסופו של דבר יעשה לו את ההתקנה ויעשה לו את הליווי של כל התהליך הזה. אז ברגע שאתה מורשה של חברה מסוימת, אז היא נותנת לך גם להתנהל מול לקוחות האלה, וכמובן שהיא נותנת לך את הסמכות והאחריות מטעמה. זה בגדול. אז היום אנחנו רוצים להראות לכם את ההבדלים בין כליל, שרובכם מכירים, 7600, 4300, 9400, המון פרופילים, ונראה לכם בעצם את המקביל. עוד חלונות, בעיקר עיצוב, כי אלומיניום זה אלומיניום, בואו בסוף. אתה עובד הרבה גם עם אלובין וגם עם כליל. מוצר אחלה. בסופו של דבר מבחינת מוצר, איכות מוצר, הם דומים ואין מה לעשות, הם מבינות את הלך השוק, ולפי זה זה לא שהן מעתיקות אחת מהשנייה, הן פשוט מבינות את הלך השוק. יש תקופות שהלך השוק היה יותר בלגי וכל מיני חלוקות וידיעות. היום הלך השוק, שאני אומר הלך השוק, זה רוב דעת, רוב הרצון של האנשים איך האלומיניום ייראה. רוב הרצון של האנשים איך האלומיניום ייראה זה מינימליסטי. כמה שמפתח יותר גדול, כמה שפחות אלומיניום. אז החברות מתאימות את עצמם בהתאם לצרכים האלה. אז בסופו של דבר יוצא שיחסית יש ביניהם דגמים שהם גם די דומים. אז בואו נראה את הדגמים. בואו נתחיל משם. על סבב השעון. בדיוק. אז אנחנו פה בקריית ביאליק, בחברת אלובין. המפעל פה למטה. חברת אלובין מוכרת המון בבנייה רוויה. זה המיין ביזנס שלה. ובשנים האחרונות, ב5 שנים האחרונות, הם נכנסו למגזר הפרטי. ואנחנו רואים את התוצאה. זאת אומרת, התוצאה היא לא מהיום. נכון, יש להם כמה שנים כבר, לפחות 7-8 שנים, שהם יותר ויותר נכנסו לשוק הפרטי, שבאמת עד היום כליל היא זאת ששלטה בשוק הפרטי. אלובין, בוודאי שיש לה הרבה שנות ניסיון, אבל יותר בבנייה הרוויה. שאני אומר בנייה הרוויה זה יותר פרופילים סטנדרטיים בכמויות מאוד גדולות. כי בסופו של דבר אלובין היא כן היצרנית אלומיניום הכי גדולה בארץ. הם מספקים את כמות האלומיניום הכי גדולה שיש היום בארץ, מבחינת ייצור פה בארץ. כמובן שיש ייצור ביבוא וכל מיני דברים. בשנים האחרונות אלובין עשתה מהלך שהחליטו עליהם שהם גם ייכנסו לשוק הפרטי. עכשיו, מה זה אומר בעצם להיכנס לשוק הפרטי? להיכנס לשוק הפרטי זה אומר שאתה צריך להתחיל להוציא... יותר שירות, יותר נקרא לזה פנסיות, אולם תצוגה וכל מיני דברים. אז הם עשו אולם תצוגה, יש להם עוד אולם תצוגה בחדרה, יש להם עוד אולמות תצוגה שהם מתכננים לעשות. האולם תצוגה הזה הוא האולם תצוגה הראשי שבעצם נמצא גם במפעל הגדול של אלובין, שהוא פה הם מייצרים, פה יש להם מצבעה שלהם. פה יש להם את כל השירות ואת כל המערך והאנשים שלהם, יש להם עוד אולם תצוגה והם מתכננים לפתוח עוד אולמות תצוגה. ועכשיו כל הדיון הזה, זה עכשיו אנחנו מגיעים לפרקטיקה. מה אתם רואים בפועל? בוש. יופי, זה פרופיל שהוא יחסית די ישן של אלובין, הוא לא מהחדשים. פרופיל שמותאם לויטרינות או קטנות, חלונות גדולים, אבל לא למפתחים מאוד גדולים. סך הכל, למי שמכיר, הוא די דומה ל-7500 של כליל. הוא יחסית מאוד מאוד דומה לו. סתם לדוגמה, זה משהו נחמד שבדיוק אמרתי להם פה על הזה, זה בעצם משבט. הדבר הזה, הידית עכשיו לא עובדת. כן. הידית נעולה רק ברגע שהיא מגיעה למשקוף, לוחצים, היא יכולה לעבוד. יש לה פה איזה דבר קטן. עוד דבר נחמד שהם עושים,
זה הנקודות נעילה בעצם, אתם תראו את זה בעוד מקומות שהם מוסתרים. הנקודת נעילה מוסתרת בתוך הנושק, ככה זה נחמד. זהו, זה בגדול פרופיל שהוא יחסית. עלות, סדר גודל פחות או יותר? סדר גודל, בוא נגיד, סביב 1,600, 1,700 שקלים למטר מרובע. כמובן, תלוי גודל, תלוי חלון, תלוי זכוכית. אנחנו לא מדברים על תריסים, מדברים רק על חלון. עכשיו, השדרוג הבא שלהם, הם לקחו את הברוש והבינו, כמו שהסברנו בתחילת השיחה, את הלך הרוח של השוק. הלך הרוח של השוק זה לעשות אלומיניום כמה שיותר מינימליסטי. עשו לו כל מיני שדרוגים של הלקוח בסוף, הוא לא כל כך יודע את הדברים האלה. עיקר השדרוג שפה אתם יכולים לראות, זה השולב, המפגש בין שתי הכנפיים, שפה השולב, נכון, השולב הוא צר יותר. ועוד מעט אנחנו נראה את זה גם בוויטרינה, שהשולב הוא מחוזק, זה נראה עוד יותר מינימליסטי. אוקיי, זה דגם פיינביו. זה פיינביו, הם שינו את הברוש, זה בסופו של דבר ברוש. הצד של הכנף, אותו דבר, המשקוף, אותו דבר. עיקר מה שהשתנה פה זה עובי זיגוג שהוא יכול להיות רחב יותר, והשולב בוא נסביר להם קצת המאפיינים. כל חלון, בעצם יש לו את המאפיינים שלו. כמה גודל כנף מקסימלי הוא יכול. נכון. גובה ורוחב, פר כנף. נכון, פר כנף. פר כנף. עובי זיגוג, מה המקסימום? בין 8 ל-24. נכון. אוקיי? מתאים, בלה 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 בלה. אני שם לכם את הקובץ בתיאור הסרטון, תוכלו לצפות בו אחר כך. אבל זה כל חלון, יש לו את המאפיינים שלו. זאת אומרת, אני לא יכול לשים את החלון הזה בתור ויטרינה של 2.80. נכון, של 2.80. למה? נכון, יש פה עניינים. בעיקר יש שתי עניינים קריטיים במפתחים גדולים, והיום זה משהו שכן חשוב לדבר עליו, כי רוב האנשים פחות מעניין אותם החלון של החדר ילדים, מעניין אותם הוויטרינה הגדולה בסלון. ויוצא לי לדבר על זה הרבה עם אנשים, שבן אדם רוצה לעשות ויטרינה 5 מטר על 3 מטר גובה, אז הוא כמובן צריך לקחת בחשבון שלא כל פרופיל מתאים לזה, ובדרך כלל, מה זה בדרך כלל? בכל המקרים, הפרופילים היותר יקרים מתאימים למפתחים הגדולים. שם הפיתוח יותר, הגלגלים, כל הדברים איכותיים יותר. סדר גודל של עלות לפיינביו? אותו דבר, כמו הברוש, סביב 1,700. דלת... זו דלת מהסדרות הבלגיות. יש למטה דווקא דלת שהייתי רוצה להראות שהיא יותר חדשה. ומה זה? זה דומה לי מאוד לבלגי, ל-4,300. נכון, בלגיום, ככה הוא נקרא. בלגיום. בלגיום, הוא גם באלובין נקרא בלגיום, פרופיל צר, עדין, סרגלי זיגוג קטנים. סדר גודל של עלות, גם כמו הבלגי? הוא פחות עובד למטר רבוע, כי בחלון דרייקי בסוף לנו זה לא משנה אם זה 80 על 80, מטר על מטר, או בחלון כזה, בוא נגיד פלוס מינוס סדר גודל של 1,800 שקל למטר רבוע בערך. אוקיי. זה מקביל ל-1,700. אותו דבר, זה שאומרים מקביל זה להגיד מקביל, כי זה אותו פרופיל, זה נקרא באלומיניום W60. נכון, לחלונות קטנים. וחדרים בעיקר. בעיקר לחדרים, ולא רק לחדרים, לחדרים שהחלונות בהם קטנים, כי בחלון מטר על מטר, כל פרופיל אחר שעושים נראה מאוד מסיבי לעומת הפרופיל הזה. זאת אומרת, אם ניקח את ה-Find View, אם ניקח את ה-Home View, ואנחנו עושים אותם בחלון מטר על מטר, לא כל כך נראים טוב. אז תמיד שיש לנו חלונות קטנים בחדרי ילדים, למרות שהיום ברוב הווילות כבר עושים חלונות יחסית גדולים בחדרי ילדים. בכביסה. ובחדרי ילדים כבר מקבלים חלונות כאלה. אפילו כבר יותר גדולים. יש כאלה כבר של 1.60 גובה. פה זה אולי 1.30 על 2.20 מטר. זה מאוד מרשים, יפה לעשות, אבל כמובן תלוי תקציב. עכשיו אנחנו מגיעים לאזור של המפתחים הגדולים והיוקרתיים יותר. זה ה-Home View. נכון, זה דגם שנקרא Home View. יחסית יצא לעשות אותו הרבה בתקופה האחרונה. נכון, עשינו אותו בכמה בתים. נכון, אנשים מאוד מרוצים ממנו. דגם חדש של השנים האחרונות, פרופיל מינימליסטי, מותאם למפתחים גדולים. אתה נוגע בשולב. נכון, עכשיו אנחנו נוגעים בשולב. תומר ילך קצת אחורה, שהלקוחות יראו, האנשים יראו את התמונה בגדול יותר. בגדול זה פרופיל יחסית מאוד מאוד חדש בשוק, שהלובין התאימה אותו בעצם... מה זה חדש? הוא רץ כבר איזה... מה זה חדש? לא, 3-4 שנים, זה חדש. פרופילים שהם 12 שנה, זה פרופיל שהוא ותיק בשוק. הפרופיל הזה, מטרתו העיקרית היא לתת מענה למינימל במחיר סביר. זאת אומרת, היום, כמו שהסברנו בתחילת הסרטון, רוב השוק נוטה לכמה שיותר מינימל, למרות שיש עדיין אנשים שאוהבים חלוקות, אוהבים ידיות, אבל בוא נגיד גורם. לא, שאנשים לא יתבלבלו, זה לא מינימל אמיתי. בוודאי שזה לא מינימל אמיתי. בסופו של דבר, עוד מעט אנחנו נסביר מה זה מינימל אמיתי, כי גם לאלובין יש מינימל אמיתי, אז אנחנו נסביר מה זה, אבל זה בסופו של דבר נותן מענה שאני אומר, שתומר גם אומר מינימל אמיתי, הכוונה למפתחים מאוד גדולים עם פרופיל שהוא דק. אז פה הכוונה שבעצם המינימל לא אמיתי, עוד מעט אנחנו נסביר את זה, כי המשקוף שלו הוא לא מחופה, והכנף לא נכנסת לתוך המשקוף. אז זה בעצם לא מינימל אמיתי. אבל לי יצא לעשות אותו בכמה פרויקטים, אנשים מאוד היו מרוצים מהפרופיל הזה, עשינו אותו במפתחים גם הרבה יותר גדולים מזה. מה הגובה המקסימלי שלו? גובה מקסימלי סביב 3.5, 3.10, שזה כמעט רוב, זה מאוד יפה, כי רוב ככל הפרופילים לא יכולים להיות בגובה הזה. בכל כנף כמה אני יכול? כל כנף סביב 1.90 מטר, 2 מטר, כמובן בגובה הזה. אם אנחנו מורידים בגובה לכיוון 2.60, אז אתה כבר יכול 2.20.
2.30, שזה גם כנפיים מאוד מאוד גדולות. עם בידודית זה, כמובן שכל לקוח שבונה וילה צריך לקחת בחשבון, שגם אם אנחנו עושים פרופיל כזה, גם אם אנחנו עושים פרופיל אחר, שהכנפיים הן מאוד גדולות, בחלק הגדול מהמקומות צריך מנוף. ולקוחות לפעמים לא לוקחים את זה בחשבון בהתקנה, כי בסופו של דבר כל קבלן אלומיניום רושם לעצמו שהמחיר לא כולל מנוף, ופתאום לקוח מגלה שמנוף הוא 3,000 או 4,000 שקל, היום התקנה הוא צריך לשלם. אז לקחת בחשבון שהוצאה נוספת של לקוח, ברגע שיש כנף גדולה, ברוב המקרים שהכנף עוברת 250-300 קילו, 3-4 עובדים לא יכולים להרים אותה, צריך להביא מנוף להתקנה. אז זה בגדול הפרופיל, 2 או 3 נקודות נעילה, תלוי בגודל. מה המקביל שלו כביכול בכליל? לא, 7,400. 9,400, נכון. המקבילה שלו בכליל, שזה עוד פעם אמרנו, זה לא מקבילה, כי זה לא אותו דבר. נכון, זה לא אותו פרופיל, אבל מבחינת הנראות אולי. מבחינת הנראות, ה-9,400. זה המקבילה שלו, פרופיל יפה, זז טוב, עובד טוב, בנוי למבטחים. מחיר פחות או יותר, גם הוא יחסית לא מהפרופילים המאוד יקרים, סביב 1,700, 1,800 שקל למטר רבוע. הוא יחסית סביר, כמובן, כמו שאמרנו, תלוי זכוכית, תלוי... ומה? פיין ויו. זה דגם נכון, פיין ויו, שבעצם כבר אמרנו שהוא שדרוג של הברוש. ראינו אותו מקודם בחלון, עכשיו פה אנחנו רואים אותו בוויטרינה. פה בוויטרינה אתם יכולים לראות שעשו לו שולב מחוזק. מה זה אומר שולב מחוזק? אתם יכולים לראות את הבליטה הזאת פנימה. מה הבליטה הזאת פנימה בעצם נותנת? היא נותנת יותר כוח לפרופיל. ברגע שאנחנו מנענעים אותו, או שהוא מקבל כמובן לחץ של רוח מבחוץ, הפרופיל חזק יותר וגם בנוי למפתחים גדולים יותר, יכול להיות גבוה יותר, זה נקרא שולב מחוזק. פה ספציפית גם לכמה לקוחות שיצא לי לעשות להם את הפרופיל הזה, כן, בכל מצב עשיתי להם את הפרופיל המחוזק, כי זה גם נותן מראה יותר מינימליסטי. ואיך הוא ביחס זה כאילו, זה לא אותו פרופיל. בוודאי, נכון, זה לא אותו פרופיל, יש בו כמה וכמה שינויים שיש בפרופיל הזה. קודם כל אתם יכולים לראות שהצד של הכנף, וממש הם שמו אותו אחד ליד השני, גם שתומר יעברו עם המצלמה לפה, פה הצד של הכנף בנוי בצורה כזאת שהידית סמויה, לא רואים שיש ידית. פה זה סגנון אורבני יותר, זה לא מינימליסטי וזה לא בלגי. הם לקחו ושילבו בין הסגנונות, זאת אומרת, זה כן נותן לנו, אתה יכול לראות שגם פה באולם תצוגה... החלוקה היא בתוך הזכוכית? נכון, החלוקה פה היא בתוך הזכוכית. הרבה אנשים מאוד היום אוהבים לעשות את זה, פעם היו עושים ממש איזה שפרוץ נקרא, בלשון שלנו, זה מחלק את הזכוכיות לכמה חתיכות. יש עוד אופציה לעשות את זה בהדבקה. היום היותר נהוג ונפוץ זה לעשות את זה בתוך הזכוכית, א', כי זה יותר עדין ויותר מינימליסטי, ב', כי זה יותר נוח לניקיון, זה בסופו של דבר מגיע כפלטה אחת. מקבלים את זה ישירות מהבית זכוכית? נכון, מהזגג. הזגג שולח לנו ישירות. את זה כבר מוכן, אנחנו רק עושים, נכון, לפי תוכנית כמובן שהלקוח ביקש את סגנון החלוקה. פה אפשר לראות גם ידית סיבובית, נקודות נעילה, את כל הדברים, ופה סתם עוד פרט אחד שהוא קשור לנו תמיד לתריסים, אפשר לראות שזה צלון, זה צלון, אפשר לראות מסילות, הרבה פעמים לקוחות שואלים אותי, כי רוב המקומות אנחנו עושים אותו עם כבלים. נכון. פה זה עם מסילות, אני פחות אוהב לעשות צלון עם מסילות, אתם רואים את הפלסטיקים, הוא מבוסס על הפלסטיקים הקטנים האלה. מוצר יחסית עדין, ברגע שיש בו תקלה, קצת די מסובך לסדר את זה. אז כבלים לרוב אני יותר אוהב, כי מספיק סטייה קטנה פה במסילה, הוא לא עובד, או קורה קצת תקלות איתו, אבל זה סתם משהו נלווה. בואו נתקדם להם. לחלונות האלה. כל הדולב. יש לנו פה דולב 75, דולב... סדרת הדולב למיניהם. בעצם השם מעיד על הפרופיל. דולב 75 זה למפתחים הכי גדולים. זאת אומרת גם העומק שלו 7.5 סנטימטר של המשקוף, פרופיל שהעובי זיגוג שלו בנוי כמו שאתם יכולים לראות, גם פה יש צלון קלו. ברגע שיש לנו צלון קלו זה אומר שהזכוכית מאוד מאוד אהבה. אתם יכולים לראות שיש פה צלון בתוך הזכוכית. זה גם דרייקיפ וגם... נכון, זה גם דרייקיפ וגם ככה הוא נפתח בתור קיפ, ככה הוא נפתח בתור כנף, ככה הוא נסגר, כמו כל שאר חלונות הדרייקיפ. יתרון שלו, שכן בוודאי הוא מבודד יותר טרמי ואקוסטי, בגלל שהוא בנוי למפתחים גדולים יותר. זה דולב. מרגש, ריגשת ממש. ריגשתי אותך. דולב טרמי, שזה בעיקרון אין... יש בשוק, אבל בוא נגיד מבחינת חברה גדולה, זו החברה היחידה שמייצרת נכון להיום חלונות טרמיים. בארץ שלנו, כמו שאתם יודעים, יש לזה ביקוש, אבל רק במקומות שהעניין הטרמי הוא חשוב, צפון, ירושלים, אלה בעיקר המקומות הקרים. מה זה אומר בעצם נתק טרמי? תראה להם פה, תומר, בין החוץ לפנים, גם בכנף וגם במשקוף יש נתק טרמי. מה זה אומר שיש נתק טרמי? יש פוליאמיד שמפריד בין החוץ לפנים, ואז אם אנחנו עכשיו נמצאים פה באולם תצוגה, נכון, בחוץ חם, אני נוגע, הפרופיל חם, בפנים קר כי יש מזגן, יש נתק ביניהם, לעומת פרופיל אלומיניום רגיל שהוא מוליך. אבל אצלך כקבלן זה לא הכי מחיר. נכון, אבל פה לא עניין שלא הכי מחיר, נכון שיש לזה ביקוש פחות, מבחינת מחיר הוא גם יותר יקר, כי העלות שלנו כקבלנים היא יקרה יותר. בסופו של דבר מבחינת ייצור התקנה זה די דומה, פשוט בעלות חומר שלו הוא יקר יותר משאר החלונות.
זה חלון פופולרי, עד 1,055. נכון, זה חלון פופולרי, דומה מאוד ל... בדרך כלל חדרי שירותים. נכון, חלונות פתיחה דומה ל-5500, 5600 של קליל, מאוד דומה להם. חלון דרייקי, כמו שהראינו מקודם. יחסית הוא משלב גם שהוא די עדין. הכנף שלו, אתם יכולים לראות ביחס למשקוף, היא די עדינה. דרך אגב, עכשיו הם הוציאו שהמשקוף והכנף באותו מישור, ואז זה בעצם נותן לנו לחפות את המשקוף. הבנתי. בדולב 55. אני מאוד אוהב אותו, הסיבה שאני אוהב אותו, כי הוא יחסית משלב, גם את ה-5500, דרך אגב, 500, הוא יחסית משלב פרופיל עדין, בעובי זיגוג שהוא יחסית טוב, נותן מענה גם טרמי, גם אקוסטי טוב, במחיר סביר, ואני מאוד מאוד אוהב אותו. ברוב הפרויקטים שאנחנו עושים, עם ה-Home View, עם ה-Fine View, אני כן יותר ממליץ עליו מאשר על הבלגי. גם בנראות שלו הוא עדין, גם מבחינת עובי זיגוג הוא מצוין. זה דולב 35. עוד פעם, ההבדל העיקרי שהלקוח רואה, הוא לא רואה, כי בסופו של דבר מבחינת החזית הוא מאוד מאוד דומה, אפילו זה טיפונת יותר עבי הסרגל. רק פה ההבדל היחיד, שזה נדיר שזה מעניין אותנו, המשקוף עצמו 3.5 סנטימטר, לעומת 5.5 סנטימטר עומק, בדרך כלל זה לא מעניין לקוחות, כי העומק בחלונות כנף פחות קריטי להם. כן, כן. זה בגדול ההבדל. אוקיי. עכשיו הגענו לספינת הדגל, נקרא לזה. כמו שלכל חברה יש פרופיל שהיא משווקת אותו יותר, שהוא יוקרתי יותר. זה הפרופיל של הלובין, נקרא Open View Minimal, שהסברנו מקודם מה זה לא... זה לויטרינות גדולות מאוד. נכון, זה לויטרינות גדולות, ומקודם הסברנו מה זה מינימל אמיתי. למה ה-Home View הוא לא מינימל אמיתי? כי בסופו של דבר מינימל אמיתי יש לו שתי צרכים. צורך ראשון, שכל הכנף תוסתר בתוך המשקוף. תראה להם מקרוב, מה זה אומר שכל הכנף תוסתר בתוך המשקוף? זה המשקוף שלנו. אתם יכולים לראות שאת המשקוף מחפים עם גבס. נכון. הנה הגבס מחפה אותו. עכשיו, הכנף בנויה בצורה שברגע שהיא נכנסת למשקוף, אנחנו כמעט כבר לא רואים אלומיניום. כמובן שנשאר אלומיניום בשביל שתהיה לנו ידית, אבל כמעט אנחנו לא רואים אלומיניום בעין. זה צורך ראשון של המינימל. צורך שני של המינימל, שהכנפיים יהיו מאוד מאוד גדולות. מה הגובה? 3.5? יכול להגיע ל3.5, רוחב כנף 2.10, 2.20, זאת אומרת, כל כנף שלו יכולה לשקול 320, 350 קילו, שזה מפלצתי. הנה, עכשיו לדוגמה, אני עם יד אחת, אני מזיז שתי כנפיים ששוקלות לפי דעתי איזה 400, 450 קילו. והמסילות? אז פה ספציפית, יש לפרופיל הזה שתי וריאציות. יש לו וריאציה ראשונה, שאנחנו יכולים לרצף את המסילה. מה זה אומר לרצף את המסילה? שעכשיו תומר עומד בפנים, אני עומד בחוץ, וריצוף פנים וחוץ אנחנו עושים אותו גובה ומרצפים את המסילה. זו אופציה ראשונה. אופציה שנייה שיש לנו, תראה להם, זה כמו מסילה רגילה. זאת אומרת שזה הריצוף פנים שלנו, זה המסילה, הריצוף חוץ יורד מתחת. בעצם המסילה היא גלויה. כן. זה בדגמים רגילים, יש את זה גם במינימל, שאנחנו יכולים לעשות שהמסילה תהיה גלויה. במינימל, כן, בגלל העניין שכמה שפחות יראו אלומיניום בעין, אז עושים לו את כל השדרוגים האפשריים, שגם את המסילה לא יראו. אם יש לאנשים ויטרינה גדולה, זה אחלה פתרון. נכון, כמובן לקחת בחשבון שזה פתרון שהוא מאוד יקר. סדר גודל בערך מ-4,100 שקל למטר במסילה הרגילה, ל-4,800, 5,000 שקל למטר במסילה הסמויה. כמובן, תלוי מפתח. ויטרינה גדולה היא באזור 11 מטר מרובע, 12 מטר מרובע, 13 מטר מרובע. עוד פעם, לפעמים, פה אנחנו הרבה יותר נוגעים לעניין של זכוכיות ג'מבו. ברגע שיש פה זכוכית ג'מבו, מה זה אומר זכוכית ג'מבו? דיברנו על זה כמה פעמים, גם בפודקאסטים. זכוכית ג'מבו זה פלטת זכוכית רגילה מגיעה 2.21, 3.21. זה פלטת זכוכית רגילה. ברגע שאנחנו חורגים מאחת המידות הזאת, אני רוצה עכשיו לעשות את הוויטרינה הזאת, 1.50 מטר, שזה כנף סבירה, אבל על 3.30. 3.30 זה כבר נהפך לפלטת ג'מבו, הזכוכית עולה מחיר משמעותי יותר יקר, וכמובן שהלקוח הוא זה שבסוף משלם אותה. אז כן, כהמלצה שלנו בהרבה מקרים, אם כבר הגיעו ל-3.40, אז באמת קשה לרדת ל-3.10, 3.15, אבל אם כבר ב-3.25, כן, רוב ההמלצה שלנו תמיד זה לעשות זכוכית קצת יותר קטנה, כי העלויות ללקוח גבוהות, כן, משמעותי מאוד במחיר. אוקיי, מגניב. ורציתי להראות להם פה את מה שדיברת פה. כן, זה נכון, זה הסדרה של הטרמי, ההזזה. מקודם ראינו את הפתיחה, זה פרופיל שנקרא אורן טרמי, יכול יחסית להיות במפתחים גם די גדולים. עכשיו אתם יכולים לשמוע, אתם יכולים לראות, זה המפעל עצמו, נכון? מה היתרון של טרמי? יש לו מעבר ליתרון הטרמי, החום קור, יש לו גם יתרון אקוסטי. יכולים לשמוע? איזה שקט. לגמרי. עכשיו, כן, יש לו יתרון, אין מה לעשות. פרופיל טרמי הוא זה. לקחת בחשבון כמובן שהפרופיל הוא מאוד גס, למרות שעכשיו אני יודע שכן הולכים קצת לשדרג אותו, לעשות אותו מינימליסטי יותר, כמו שהסברנו, כי זה צורך הקהל. הפרופיל יחסית עבה, אבל כן אפשר יחסית גם לעשות אותו בוויטרינות שהן לא קטנות. הנה, אתם יכולים לראות גובה 2.80, רוחב 2 מטר. בגלל שהוא חזק.
נכון, שזה גם, עוד פעם, זה הבנתי. תלוי גלגלים, תלוי... אבל הוא... כשאתה אומר נתק טרמי, בעצם אנחנו יכולים לראות את זה פה. פה אפשר לראות מה זה נתק טרמי. הנה הפוליאמיד, וגם אפשר לראות חתך, זה בעצם חתך של פרופיל. אם אני לוקח את הדבר הזה... אגב, זו זכוכית בידודית למי שלא... נכון, זה כנף. יופי, אתם יכולים עכשיו לראות, הנה ממש כנף, זה בעצם חתך. כשאומרים חתך, ככה אפשר לראות את החתך. זכוכית בידודית. זכוכית, מרווח אוויר, זכוכית. ואז בעצם הנתק הטרמי שלנו, בין החוץ לפנים, אין מגע. הנה יש לנו פה נתק, ואותו דבר כמו שיש בכנף, יש גם במשקוף. זה בעצם נתק טרמי, וזה מה שעוזר לבידוד הטרמי והאקוסטי. אז מה אתם מספרים? קיבלתם הרבה אינפורמציה, דיברתי יחסית מהר. אתם יודעים למה דיברתי מהר? כי תומר הבטיח לי צהריים, ואני מפחד עכשיו שכבר הגענו לשעה מאוחרת, והוא לא יקיים את זה. תימני לא מזמין צהריים. עכשיו, מה הוא עושה? הוא משך אותי הרבה זמן, אני עכשיו מפחד שהוא לא מזמין אותי לצהריים. אני מדבר מהר, אז אם דיברתי קצת מהר, אתם יכולים, יש לו הפוך מהוואטסאפ, שמריצים את זה, עושים את זה לאט יותר. אני פשוט בונה על הצהריים. אם אתה חושב שתימני יזמין אותך, אתה אופטימי. חברים, אוהבים אתכם. ביי. ביי ביי.